חברים, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. למרות שזו הפגנה, אני רוצה כמה דקות של שקט. ביום הזה מתחיל המאבק להצלה של דואר ישראל. וחשוב לי שתקשיבו לי, וזו אולי הפגנה ראשונה, אבל אין לי ספק שבחודשים הקרובים נכונו לכם מאבקים לא פשוטים. אני כבר רואה, התהליך שדואר ישראל עובר, התהליך שדואר ישראל עובר דומה לתהליך שהיה בחברות ממשלתיות אחרות. אם אני רוצה להשתמש בדוגמה, לא מזמן סיימנו משא ומתן שבערך 8 שנים שמתמשך מעל 20 שנה של מפעל ממשלתי שקראו לו תע"ש. זה המפעל של 17,000 עובדים. היום יש בו 3,000 עובדים, יישארו בו 2,000. ואני אומר את כל זה, יפתחו את שוק הדואר לתחרות לכאורה. יצרו מצב, שלמרות שעובדי הדואר, עובדים טובים, מסורים, שבאים בסך הכל להתפרנס בכבוד. ואותם תהליכים שקרו במקומות אחרים מנסים להשית אותם על הדואר. אבל אני חייב להגיד לכם, יש לכם מזל גדול. בראש הארגון שלכם עומד אדם, שמעון פרג'ון, הגיע לו, תאמינו. שאומר גם למשרד התקשורת וגם למשרד האוצר, הדואר יקר לנו. אם באמת אתם רוצים לעשות דואר בריא, אני פתוח לדבר, לשמוע, אבל אני במטרה שלכם לשלוח כלאחר יד 2,000 עובדים כסמל שרק יהיו אחרי זה עוד 1,000 עובדים ועוד 1,000 עובדים עד שימכרו את הדואר, ואז יום אחרי הדואר פתאום יעיל, פתאום טוב. ואני אומר לכם רבותיי, בצר לי, השר גלעד ארדן, ונוח להגיד חיים אלמוזינו שכולנו יודעים את עמדתנו כלפיו, אבל הנה השר ארדן, שר התקשורת, שחולש על כמה אלפי עובדים, רוצה 2,000 עובדים בדואר ועוד 1,600 עובדים ברשות השידור, והיד יודעת מה. ואני אומר, טוב, רבותיי, אם אתם ביחד, ומילה ביחד זה לא מילה גסה, אם אתם ביחד עושים את החשבון לא של היום, אלא את החשבון של המחר, ומתלכדים סביב ועד העובדים שלנו, ומבינים שאתם בקרב על הפרנסה שלכם, בקרב על הפרנסה שלכם לא רק למהלך הזה, אלא לעוד שנים רבות וטובות, כדי לצאת בכבוד לפנסיה מהדואר בגיל 67. אני רוצה לנצל את הבמה הזו ולקרוא גם לראש הממשלה, גם לשר האוצר
ובטח לשר התקשורת, בואו שבו עם העובדים וביחד לחזק את הדואר. הדואר זה לא עוד מקום עבודה. הדואר זה לא עוד מקום עבודה. הדואר זה חברה ממשלתית שמחויבת לא תמיד לעבוד לפי שיקולים כלכליים. ולשלוח מכתב לאיזה בסיס שכוח אחר זה לא כלכלי. את זה החברות הפרטיות לא עושות. אני יכול להבטיח לכם דבר אחד, אם תהיו ביחד, תניחו לכל חילוקי הדעות ואל תראו את הרגע, תראו את הדרך למחר. אם תהיו ביחד, אין לי ספק שבתום התהליך הזה שמעון יביא אתכם עוד פעם לפה ובשביל להגיד הנה דואר ישראל חי, נושם וחיה ללכת. ותרימו ראש בגאווה ותסתכלו לבורא עולם ותגידו לו, אתה תשמור עלינו מלמעלה ואנחנו נשמור עליכם פה מלמטה יחד איתכם. כל מה שנשאר לי להגיד לכם, רבותיי, מאבק על פרנסה זה לא מאבק. ואני רואה פה 2,000 עובדים ואני מדמיין בראש הנהלת הדואר, שר התקשורת, שר האוצר, ראש הממשלה רוצים לפטר את כל הכמות הזו הביתה ואתה לא מאמין. תחשבו 2,000 משפחות וכמה ילדים, כמה נכדים, כמה נינים בגילאים שלא קל למצוא פרנסה ימצאו את עצמם עכשיו לכאורה חסרי אונים בדרך חדשה. וזה לא זכותה של הממשלה לתת פרנסה לציבור שלה, זה חובתה של הממשלה. ואני רוצה לאחל לכולנו, באמת, שיהיה לנו בהצלחה, שכולנו בתום המאבק נקום לשחר יום חדש, ואני מנצל את ההזדמנות הזו לאחל לכולנו חג פורים